הנה, התחלנו. שלום, שינשינים יקרים. היי. מה שלומכם? אתם מכירים אותנו כבר? כן, בערך כבר. טוב, אנחנו יושבים במשרד של אמנון, שפה אתם... תגיד שלום. מה do we have in this evening? מישהו נחמד מהמשרד, אתם תכירו אותו? כמו שאתם רואים, יש שם הרבה אנשים נחמדים. אתם צריכים לעבוד על החיוך שלכם? אתם בערך תלכו ככה במסדרונות כל היום בהתחלה, זה ממש נחמד. אז זה המשרד של אמנון, לא תראה להם מסביב. יש לו כבשים, אל תנסו להבין. זה דניאל. זה לשינשין, תצפו את ניו שינשין. תגיד, אני לא מדבר. אז תגיד להם בעברית מה שאתה יודע להגיד. What? Say in Hebrew what you learned today. What you always say in Hebrew. אני לא מדבר עברית. אוקיי. אז זה המשרד של אמנון. אתם תשבו כאן שעות. ויהיה לכם ישיבות. ויהיה לכם המון דברים חשובים לעשות, וכמובן יהיה שעות ניקיון משרד, שעות עיצוב מחדש. כן, אם תראו... אומר לכם, יש פה תמונות, אמנון, תראה להם את הארגז הזה, אל תתלו את התמונות האלה אף פעם, אוקיי? ג'ודי לא תיתן לכם. אנחנו גם נראה לכם את ג'ודי אחרי זה. בואו, חייבים לראות להם את ג'ודי. אוקיי, אתם תפגשו את ג'ודי שיהיה. היא מקסימה. אתם תכירו אותה. ויהיה לכם המון המון כיף, ואנחנו נורא נורא מקנות, כי אנחנו רוצות להגיד שהיום ה-17 ביוני. ועוד חודש מהיום אנחנו לא נהיה פה יותר. אנחנו פשוט מקנות. אז בואי ניקח דקה דמייה לחשוב על זה. מה עוד חשוב שתדעו? אוקיי, חשוב מאוד שתדעו שאמנון בדרך כלל נביא אוכל, אבל לא תמיד זה טעים, כי הוא צמחוני. אז אתם צריכים לבדוק נגיד זה. החטיף סויה זה ממש לא טעים. אנחנו תכף ניקח אתכם. אז אל תאכלו אותו, גם אם הוא מציע לכם ואומר כזה שזה מקסים, לא. אבל אנחנו ניקח אתכם עוד מעט למטבח של הסיגל, ורק היום יש שם בייגלס עם קרים צ'יז. כן, אתם בהתחלה תבואו ויקחו אתכם לארוחת צהריים כל יום, ואתם תתלהבו בשבוע הראשון. תחשבו לי שככה זה עובד, ואז לא. אבל לא. ואז אתם תהיו רעבים. ממש לא, אבל היום בגלל שזה עקיבא גרדיאשן, מישהו החליט להיות נחמד ולהביא אוכל, כמו ים לדוגמה שאתמול הביאה כדורי שוקולד למשרד. כן, ואמנון לא טעם מהם. טעמת? יופי. נביא לך מביטשול גם, אחד היום מביטשול. אז תכף אנחנו נראה לכם את שאר המשרד, ויש כמה חוקים שאתם צריכים לדעת. נגיד יש שם שולחן, שאם אתם שמים עליו משהו, אז זה נעלם. אוקיי? כאילו אוכלים את זה ממש ממש מהר. אז אם אתם רוצים להשאיר משהו, זה תמיד באים. אני אשאיר שם. אנחנו צריכים לנסות. ביי!